והעד שלי, ואני אוהבת לדבס עליו עם דוד. זה העד שלי, ואני אוהב עליו לעשות רגילי נינג'ה, וזה אתר מרינדי. זה העד שלי, ושתלו אותו יום לפני שנולדתי. זה העד שלי, ואני אוהב לנטוע אותו. זה העד שלי, ואני אוהבת בו את הפרחים. אהלן, נעים מאוד. מרגש להיות כאן. קוראים לי רוני מליץ הרי, אני מאיירת ומעצבת גרפית. אני נשואה לתומר, ויחד אנחנו מגדלים 4 ילדים מהממים בגבעת עדה. ובאתי לספר לכם על העץ שלי. העץ שלי מספר על שנה בחייו של ילד. בדמויות הראשיות הן ילד, אמא ועץ. העץ הוא חברו הטוב של הילד, עוגן יציב שמחליף לבוש צבעוני עם עונות השנה. ובשנה הזו הילד גדל וחווה זמן של משפחה עוטפת, זמן חשוב של חברים טובים, זמן אבל, והכי חשוב זמן העצמה וגדילה. דרך הסיפור אנחנו מגלים על הקשר שלו עם עצמו ועם אמו. הילד חולק איתה תמונות מחייו, מזמין אותה פנימה לפיסת גן העדן הפרטית שלו. שם כמובן גם היא עוברת מסע משל עצמה. את תהליך העבודה פרסמתי אחת לשבוע בפייסבוק. אתם הייתם קהל הצופים שישב לידי, לצידי, בשולחן העבודה. הפרגון שלכם נתן לי כוח ורוח במפרשים להמשיך הלאה, ואני מאוד מודה לכם. בלעדיכם היצירה הזאת פשוט לא הייתה קיימת.